כן, אוקיי, אז ערב טוב, אני רפאל מינס. השיעור הזה הוא כבר יותר משנתיים, זה שיעור פעם בשבועיים. זה יותר נכון לימוד, בדרך כלל אנחנו קבוצה מאוד קטנה, אנחנו בדרך כלל 3-4 חברים שלומדים ביחד. עכשיו יש הרבה מצטרפים, אז יש את כל השיעורים מוקלטים ביוטיוב, אפשר לחפש רפאל מינס ואפשר למצוא שם את כל השיעורים, חוץ מהשיעור הראשון. משום מה לא מצאנו את ההקלטה של השיעור הראשון. אני כל הזמן אומר שאני צריך להקליט שיעור ראשון רק כדי להשלים את הסדרה. אז אנחנו פשוט קוראים יחד ושואלים שאלות ומנסים לתת תשובות. אנחנו משתמשים במהדורה של מקבילי, אבל אני רגיל למהדורה של הרב קפח, אז הרבה פעמים כשיש הבדלים משמעותיים זה צורם לי, כאילו קופץ לי, ואז תמיד פתוח לי גם במקביל למהדורה של הרב קפח. אנחנו מתקדמים די לאט, זה כבר שיעור 65 או 66 ואנחנו עדיין בחלק הראשון. אנחנו בפרק עין ג' בהנחה העשירית, זה סעיף 37 במהדורה של מקבילי, עמוד 308. אוקיי? אם יש שאלות לפני שנתחיל אז אני אשמח לשמוע, אם לא אז נתחיל. יש שאלות? אוקיי, אז תרגישו חופשי להתפרץ, לשאול, לומר מה שאתם חושבים, זה מאוד חברי ולימוד משותף, אני לא מעביר שיעור. אז אנחנו בהנחה העשירית. רק אני אזכיר, פרק עין ג' זה פרק שבו הרמב"ם מציג את 12 ההנחות של המותקל לימוד, הנחות היסוד שלהם, שהם מניחים אותם, לפחות ככה הרמב"ם מציג את זה, כן? אני מניח שהם לא יטענו כך, אבל הם מניחים אותם כדי להגיע להוכחה של 4 דברים שאנחנו מסכימים איתם לגביהם, כן? שזה חידוש העולם, מציאות השם, אחדות השם ושלילת גשמותו. היעד שלהם הוא להוכיח את הדברים האלה, וכדי שהם יצליחו להוכיח את זה, הם חשבו שהם נזקקים להניח את הנחות היסוד הללו. מה היו הנחות היסוד? אז אני אעבור ממש בקצרה. אנחנו עכשיו נתחיל לדבר על ההנחה העשירית, אבל נעבור סקירה של כל ההנחות היסוד עד עכשיו. אז הנחת היסוד הראשונה היא קוונטיזציה של החומר, בעצם קיום של האטום, חומר שאי אפשר לקבל קטן ממנו, אי אפשר לחלק אותו, והאטום הזה הוא זהה, זה לא כמו היסודות שלנו, אלא כל האטומים זהים, ומהם מורכב כל החומר, כל הגופים מורכבים מאותם אטומים. כתוצאה מההנחה הראשונה נובעת ההנחה השנייה, לפחות עבורם, שזה קוונטיזציה של המרחב, או בעצם קיום הריק, כדי לאפשר תנועה. אם הכל מלא באטומים אז לא תתאפשר תנועה, כדי לאפשר תנועה חייב להיות קיום של ריק, וזה בעצם גם הופך את המרחב למקוונטט, כן? שגם המרחב הוא לא רציף ואי אפשר לקבל מרחק קטן כרצוננו. משתי הנחות אלה נובעת ההנחה השלישית, שקוונטיזציה של הזמן, שגם הזמן הוא לא רציף, אנחנו לא יכולים לחלק את הזמן לזמנים קצרים כרצוננו, אלא יש
את הזמן הקצר ביותר שנקרא, לפחות פה בתרגום של מקבילי קוראים לו עת, וזה הזמן הבדיד הקטן ביותר שישנו, והזמן לא רציף, כל הזמן מתחדש, המציאות מתחדשת בעיתות חדשות. ההנחה הרביעית היא שלכל עצם יש מספר מקרים, תכונות שמאפיינות אותו. הנחה חמישית שהמקרים הם קיימים באטום, כן, ואין אטום בלי מקרים. ההנחה השישית מקרה שנמצא באטום לא יכול להתמיד שתי עיתות, אלא כל פעם הוא צריך להתחדש, בכל עת הוא צריך להתחדש מההתחלה, וזה בעצם גורם לכך שאין סיבתיות. אין א' שגורם לב', כי א' וב' לא קיימים באותו זמן, ולכן אין סיבתיות, שזה מאוד דומה למה שיום אומר. ההנחה השביעית שההיעדר הוא ממשי, כן? דין התכונות כדין ההיעדרן. בניגוד למה שהרמב"ם תופס או איך שאריסטו תופס, שיש תכונות ויש היעדר של תכונה, כן? לדוגמה, יש מנוחה זה היעדר תנועה, או חושך זה היעדר אור. לפי המוצקה לימון, המנוחה זה גם מקרה, והוא מקרה ממשי, כן? והוא כדי שגוף יהיה במנוחה, הוא צריך שיהיה בו את מקרה המנוחה, ולא פשוט שיעדר ממנו מקרה התנועה. ההנחה השמינית, שהמציאות מורכבת רק מעצמים ומקרים, אוקיי? ואין מקרים שהם בדרגה גבוהה יותר, כן? כל המקרים זהים בדרגתם, כלומר אין צורה, אין דברים שמהותיים לגוף, אוקיי? כל תכונה היא תכונה מקרית, בניגוד למה שאנחנו חושבים, כן? שהאדם הוא החי ההוגה, כן? זה צורתו, אומרים לא, הוא במקרה חי והוגה כמו שהוא גבוה וחום. ההנחה התשיעית שאין מקרה על מקרה, כן? כל המקרים הם ישירות באטום, זה גם נובע מכך שהמקרים לא נשארים יותר מעת אחת, כן? כי אם המקרה האחד נושא את השני אז הוא צריך לקדום לו בזמן, מכיוון שכל המקרים קיימים רק עת אחת באותו אטום, ואז הם צריכים להתחדש, אז הם לא יכולים להיות נישאים מקרה על גבי מקרה. ועכשיו אנחנו בהנחה העשירית, ואת כל ההנחות האלה הם עושים כדי שבפרק הבא, כן, הרמב"ם יציג לנו איך בעזרת ההנחות האלה הם מוכיחים את ארבעת הדברים שהם רצו להוכיח. אתם יכולים לשאול פשוט בקול ולא במקום לכתוב, כי אני לא נכנס לתוך הצ'אט, אז תרגישו חופשי לשאול. אז ההנחה העשירית. אפשר שאלונת? כן. המילה אטום מול המקרה, למה הכוונה אטום? אטום זה החלקיק היסודי של החומר, כן? ובניגוד, גם אנחנו מדברים על אטומים, כן? על איזה שהם חלקיקים שהם לא... האם הכוונה לעצם? האטומים מרכיבים את העצם. כל גוף מורכב מאטומים, אבל בניגוד לתפיסה שלנו, כן, שהאטום, כל אטום הוא יסוד, ויש הרבה אטומים שהם שונים, אצלם בתפיסה של מוצקה לימון, כל האטומים זהים. אין הבדל בין אטום עכשיו שמרכיב את השמש, לאטום שמרכיב את הפרעוש, לאטום שמרכיב כל דבר אחר, כולם זהים לחלוטין,
וההבדל ביניהם זה רק במקרים שנצמדים אליהם, ואין מקרה מהותי לאטום. אוקיי? זה חשוב, אנחנו נדבר על זה גם אז ההנחה העשירית היא האפשריות, כן? זה אמרתי לכם שאני הרבה פעמים רגיל לשפתו של הרב קאפה, אז פה הרב קאפה מתרגם את זה ההיתכנות, הרבה יותר קל לי, אבל זה כנראה כי אני רגיל. אז היא האפשריות או ההיתכנות לפי הרב קאפה שהם מדברים עליה, וזהו עמוד התווך של חוכמת הקלה, כן? הרמב"ם אומר שההנחה הזאת מאוד יסודית, אנחנו נראה שהיא תשמש ציר להוכחות שלהם בפרק ע"ד, כן? היא מאוד מאוד חשובה. שמע את עניינה, הם סבורים שכל מה שניתן לדמיין הוא אפשרי מצד השכל, כן? בעצם הם לא מבחינים בין השכל לדמיון, כן? הם טוענים שכל מה שניתן לדמיין אפשרי. עכשיו הם לא באמת טוענים את זה במדויק, אנחנו נסייג את זה בהמשך, אבל נתחיל ככה בצורה גסה וניכנס יותר לפרט. למשל, שאפשרי מבחינת השכל שכדור הארץ יהפוך לגלגל שמימי סובב, ושיהפוך הגלגל לכדור הארץ. כן, הם לפי התפיסה האסטרונומית של תקופתם, כדור הארץ הוא במרכז והוא נח, ומסביבו יש גלגלים, כן, זה כמו קליפות של בצל, שיש מסביב לכולם את הגלגל הסובב, שעושה את התנועה היומית, וכך בעצם רואים את תנועת הכוכבים בשמיים, בין אם הכוכבים נעים, הכוכבים קבועים בגלגל והגלגל נע, או שהגלגל קבוע והכוכבים נעים, בכל מקרה יש את התנועה שאנחנו רואים, אבל מבחינתם הכדור הארץ היה נייח. ומבחינתם זה היה בלתי אפשרי שזה יתהפך, כן? אבל מבחינת המותקל לימון זה אפשרי, כן? כל מה שאפשר להעלות על הדעת. ולמשל, שינוע כדור האש לעבר המרכז ושינוע כדור הארץ לעבר הגלגל המקיף, כן? הם חילקו את החומר לארבע יסודות, כן? אש, מים, רוח ואוויר, רוח ועפר, והיסודות מים ועפר שואפים למטה, האוויר והאש שואפים למעלה, וכך בעצם תיארו אלה היו חוקי הפיזיקה של תקופתם. בהגבלה אלינו זה כמו לטעון שיש כוח כבידה שכל שני גופים יימשכו אחד לשני, אבל זה יכול להיות שגם לא יימשכו. אני יכול לקחת עכשיו שני גופים והם לא יימשכו אחד לשני, או אני יכול לעזוב עכשיו כדור והוא לא ייפול לקרקע. מבחינתם זה אפשרי. ומקום זה אינו מתאים יותר לגוף זה ממקום אחר, כן? אם אני עוזב עכשיו כדור, עוזב עכשיו גוף, אין שום סיבה שהוא ייפול דווקא למטה, הוא יכול גם לנוע למעלה, ואין העדפה לזה או לזה, לפי האפשריות מצד השכל, אוקיי? הם אמרו, כך הוא כל דבר מן המצויים שאנחנו רואים. היותו של דבר מהם גדול יותר ממה שהוא, או קטן יותר, או בתבנית, או במקום שונים ממה שהוא, כגון שיהיה אדם במידת הר גדול, בעל ראשים רבים ופורח באוויר, או שימצא פיל במידת פשפש ופשפש במידת פיל. הם אמרו שכל זה אפשרי מצד השכל, והאופן הזה של אפשריות חל בכל העולם. עכשיו צריך לשים לב, יש פה בלבול קטן במילה שכל, כן? הם אומרים שזה אפשרי מצד השכל. הרמב"ם יגיד שמה שהם קוראים לו שכל הוא לא שכל, כן? כי הוא אומר שהם משתמשים בדמיון, ובעצם מה שהם מתכוונים שכל זה העיון הראשון, כן? וזה לא באמת שכל. עכשיו, למה הם אומרים שזה אפשרי? לכאורה, אין סיבה, יש לי בן אדם בגודל חצי מטר, יש בן אדם שמגיע לגודל של כמעט 2 מטרים,
לכאורה אין סיבה שלא יהיה אדם שיגיע לגודל של 10 מטרים, כן? מבחינת העיון הראשון אין משהו שמונע את זה. אבל אם אנחנו נחשוב מבחינת השכל, אנחנו נגלה שבן אדם בגובה של 10 מטרים בלתי אפשרי, כן? לחץ הדם צריך להיות גבוה מדי, כן? המסה שלו תפעיל כוח כבד מדי על השרירים ועל העצמות והוא יקרוס. מבחינה פיזיקלית, אם ננתח את זה, נבין שאי אפשר. אותו דבר לגבי עץ, כן? אנחנו מכירים עצים שהם מאוד מאוד קטנים ועצים שהם מאוד מאוד גדולים. לכאורה אין שום סיבה שלא יהיה עץ בגובה של קילומטר. אני יכול לדמיין את זה, ולכן מבחינתם הם אומרים זה אפשרי. הם אומרים שזה אפשרי מבחינת השכל. אבל אם אני עכשיו, חשוב להזכיר פה משהו בהנחות הקודמות, כן? מבחינתם אין טבע קבוע. אין טבע קבוע, ולכן אין חוקים. וכיוון שאין חוקים, אם אני יכול להעלות על הדעת, אני יכול להעלות את זה על הדעת, למה שזה לא יקרה? אוקיי? אבל אם אני עכשיו מפעיל את השכל, ומבחינתי יש טבע קבוע, אז אני יכול לחקור את הטבע הזה, ובעזרת השכל להסביר למה דברים בלתי אפשריים. למה עץ בגובה קילומטר הוא בלתי אפשרי, כן? כי אז תכונת הנימיות ששואבת את המים מהאדמה, היא כבר לא תגבר על כוח המשיכה. ולכן יש איזשהו גובה, בסביבות 100 מטר, שהוא גובה מקסימלי לעצים. אוקיי? ואותו דבר לגבי אז הם אומרים כל המידות, כל הגדלים, כל הצורות אפשריות, אנחנו לא ניתן את זה, כי אנחנו טוענים שיש טבע קבוע. כל דבר מן הסוג הזה שהניחו, הם אמרו אפשרי שיהיה כך, וייתכן שיהיה אחרת. ואין היותו של דבר פלוני כך מתאים יותר משיהיה אחרת, כן? אין שום סיבה שפיל לא יהיה בגודל של זבוב, ושזבוב לא יהיה בגודל של לוויתן. כן? אין שום סיבה. בהתעלם משאלת התאמת המציאות להנחתם, זה בדיוק מה שאמרתי. אנחנו בודקים את המציאות, אנחנו בודקים את הטבע, כן, ואת חוקי הטבע, ובהתאם לזה בודקים האם ההנחה הזאת מתאימה למציאות. להם זה לא, אותם זה לא מעניין. למה? כיוון שאין טבע קבוע, אבל אני יכול לבוא אליהם ולומר, מה זה אין טבע קבוע? אני רואה כל הזמן שבני אדם יש להם גובה מסוים, כן? בין 0.5 מטר ל2 מטרים, או 2.5 מטר, כן? אנשים מאוד מאוד גבוהים. אני לא רואה מעבר לזה. אז אולי זה בלתי אפשרי, אז הם יגידו לא, זה מנהג, ככה נהג השם, כן, הוא נהג שבני אדם יהיו בגבהים האלה, אבל אין שום מניע שהם יהיו בגבהים אחרים, כי המציאות הנוכחית, או לפי הרב קאפה, הוא קורא לזה המצוי הזה, המציאות הנוכחית, כך אמרו, שיש לה צורות ידועות ומידות מוגדרות, ומצבים מחויבים שאינם משתנים ואינם מתחלפים, היותם כך אינו אלא על דרך המנהג. כמו שהסולטן נוהג שלא לעבור בשוקי העיר אלא כאשר הוא רוכב, ומעולם לא נראה אלא כך, ואין הדבר נמנע מצד השכל שהוא ילך ברגליו בעיר, אלא בלי ספק הדבר ייתכן ואפשרי שיתקיים, כן? אף אחד לא רואה את המלך מסתובב יחף ברחוב, כן? האם זה בלתי אפשרי? אז זה הטיעון שלהם, זה אפשרי, נכון? זה שאנחנו רגילים, זה שיש מנהג, זה לא אומר שזה הכרחי. דרך אגב, זה בדיוק הטיעון של איום, כן? הוא אומר, העובדה שאנחנו כל הזמן רואים את השמש זורחת במזרח ושוקעת במערב, ואנחנו רואים את זה כל יום, והאם זה אומר בהכרח שזה יקרה גם מחר? לא. כן, הוא אומר, זה שמשהו היה נהוג, לא אומר שזה חוק.
ודרך אגב זאת טענה שקשה מאוד מאוד להפריד, ובעצם כאן הוא שומט מתחת רגלינו את הסיבתיות, והם עשו את זה הרבה שנים לפניו. זה כמו האבולוציה, שבמחקר של האבולוציה, עד שאני אגיד, לא חיכיתי מספיק זמן לתוצאה של הניסוי. נכון, זה דברים שהם לא מדע, כן? ברגע שאתה, ובאמת החשת הסיבתיות היא גם נכללת בזה, כי אני לא יכול לבצע שום ניסוי שהתוצאה שלו תפריך את ההנחה, כן? כשם שאני לא יכול לעשות שום ניסוי שהתוצאה שלו תפריך את הטענה שיש אבולוציה, כן? לא משנה איזה ממצא אני אמצא, שום ממצא לא יכול להפריך את הטענה של אבולוציה. ואותו דבר גם לגבי הסיבתיות, לא משנה איזה ניסוי אני אעשה, לא משנה איזה תוצאות יתקבלו בניסוי, אני לא יכול להפריך את הטענה שאין סיבתיות, כן? זה כמו להוכיח שאין לי אחות. כי המציאות הנוכחית, כך אמרו שיש לצורה, כמו שהסולטן, שנייה, איפה היינו? ואין הדבר נמנע מצד השכל שהוא ילך ברגליו בעיר, אלא בלי ספק הדבר ייתכן ואפשרי שיתקיים. כך אמרו, היות הארץ נעה למרכז והאש למעלה, או היות האש שורפת והמים מקררים, על דרך המנהג, גם מה שנראה לי כחוקי טבע, גם כוח המשיכה, גם הכוח החשמלי, אלה לא דברים שהם בהכרח קבועים, אלא מנהגים. ואין מניעה שכלית שישתנה המנהג הזה, והאש תקרר ותנוע כלפי מטה בעוד האש, וכן שהמים יחממו וינועו כלפי מעלה בעודם מים. על כך בנוי הדבר כולו, ויחד עם זאת יש אצלם הסכמה כללית שהימצאות שני ההפכים במקום אחד ובעת אחת בטלה. כן, אז יש דברים שהם כן יסכימו עם הפילוסופים, שהם נמנעות, כאילו לא הכל אפשרי. אמרנו לפני כן שנכון, כל מה שמעלים על הדעת, כל מה שאני יכול להעלות בדמיון הוא אפשרי מבחינתם. עכשיו אנחנו קצת מסייגים את זה. דבר ראשון, דברים שהם נמנעות, שאי אפשר להעלות אותם בדמיון, אבל הם גם נמנעות מבחינת ההנחות היסוד שלהם. לדוגמה, שני הפכים במקום אחד, אני לא יכול שתהיה סתירה, שתהיה קיימת סתירה לוגית, כן? לא יכול להיות שא' יהיה גם לא א', כן? חוק היא הסתירה, חוק מאוד יסודי בלוגיקה. יש לי שאלה? כן. מה שקראת על דרך המנהג, ואין מניעה שכלית שישתנה המנהג הזה. לגבי התיאורי של איינשטיין, שאיך מסתכלים, רלטיביטי, איך שמסתכל את זה, זה כל יחסית. אתה מסתכל, מסכת שלך, כמו שהרמב"ם אומר, אתה מסתכל מסכת שלך למשהו, זה יכול להיות שזה נגיד גלגל. מסתכל במקום אחר, יחסית לזה, זה לא גלגל, זה כמו חומר כזה. כן, אז למען האמת, דוגמה, הרמב"ם לא הכיר את החסות של איינשטיין, אבל הוא יביא בהמשך דוגמאות כנגד התפיסה של המותקלימון, שבהם הוא מראה שיש דברים שהשכל מחייב, למרות שהדמיון לא מצליח לעלות על הדעת. ואני חושב שגם תורת הקוונטים וגם היחסות הם מתאימים למקרים האלה. אז הדוגמה שהבאת היא דוגמה מצוינת של משהו שאני לא יכול לדמיין, אני לא יכול לדמיין את זה שהזמן הוא לא, שאין באמת זמן ושהזמן הוא יחסי, כן? שאין הווה, אלא ההווה תלוי בצופה, כן? זה מה שאומר עין. כן, או נכון. או שאין מרחק, המרחק תלוי בצופה, כן? כן. כל התפיסה של איינשטיין זה לא שאין מרחק, סליחה, יש זמן ויש מרחק, רק שהגודל שלו הוא שונה, זה לא כן, שיש שונה. אין מרחק אחד, אין מרחק,
אני לא יכול למדוד מרחק ולהגיד האורך הוא כזה. האורך הוא תלוי בצופה, והמסה תלויה בצופה, והזמן תלוי בצופה, הכל יחסי, חוץ ממהירות האור, בריא, כן? שזה לא הגיוני בכלל, כאילו. הדמיון לא יכול לתפוס את זה, אולי הדמיון של איינשטיין מצליח, אבל לבני תמותה רגילים קשה מאוד להעלות את זה בדמיון. אבל אנחנו מאששים את זה בניסויים, כן? והמתמטיקה גם מראה את זה. אז הרמב"ם יביא דוגמה, אמנם לא הדוגמאות האלה של הפיזיקה המודרנית, אבל הוא יביא דוגמאות לדברים שהשכל מחייב, למרות שאי אפשר לדמיין אותם, כנגד הטענות של המותקלים. אז זו דוגמה יפה משבת. על כך בנו הדבר כולו. אז על מה הם מסכימים באמת שהם נמנעות? אז אמרנו קיום שני הפכים במקום אחד, כמו כן הם אומרים שהיותו של עצם שאין בו אף מקרה, או מקרה בלא נושא לדברי חלקם נמנע, כן? זוכרים אמרנו בהקדמה השמינית, כן? המציאות, אין בכל המציאות, כלומר בכל הנבראים, דבר מלבד עצם ומקרה, כן? עכשיו, אז לא יכול להיות עצם בלי מקרה, לא יכול להיות אטום שלא צמוד אל המקרה, זה בעצם אין מציאות, אז לגבי זה הם מסכימים. או מקרה בלא נושא לדברי חלקם, זה כבר יש כבר דיון, זה דיברנו על זה גם באחת ההנחות הקודמות, כי יש את מקרה הכיליון. מקרה הכיליון, לפחות לפי חלקם, הוא יכול להיות קיים המקרה בלי הנושא שלו, אבל זה לא ניכנס לזה. וכן הם אומרים שההפיכה של עצם למקרה, או הפיכה של מקרה לעצם לא ייתכנו, כן? אלה מהויות שונות, והם יוצרים את המציאות, ולכן הם לא יכולים להפוך אחד לשני. וגם כניסה של גוף לתוך גוף לא תיתכן, כן? האטומים לא יכולים להיות באותו מקום במרחב בו זמנית. אלא הם מודים שהם נמנעים שכלית. נכון הוא שכל הדברים הבלתי אפשריים שהם מנעו, אי אפשר כלל להעלותם לדעת, אז זה קל, נכון? מבחינתם זה קל, כי הם אומרים דברים שאני יכול להעלות על הדעת הם אפשריים, את הדברים האלה שהם אומרים שהם נמנעים גם אי אפשר להעלות על הדעת. ומה שהם כינו אפשריים ניתן להעלותם על הדעת, כן? עכשיו פה יש גם הסכמה בין הפילוסופים שיש דברים שאני יכול להעלות על הדעת והם אפשריים, אבל השאלה מהי אבן הבוחן? איך אני בוחן עם מה שאני יכול להעלות על הדעת בדמיון, אם הוא אפשרי או נמנע, אוקיי? והאבן הבוחן, אמת המידה שבה הפילוסופים בוחנים, היא שונה מאוד מאמת המידה שבה המותקלים בוחנים. אז אלא שהפילוסופים אומרים, מה שאתם מכנים בלתי אפשרי, הרי זה משום שאי אפשר לדמיין אותו, ומה שייתכן לדעתכם הוא אפשרי בדמיון לא מצד השכל. יש הבדל בין האם השכל הוא זה שבוחן את האפשריות של דבר מה, את ההיתכנות של דבר מה, או עם הדמיון. נמצא שבהנחה הזו אתם בוחנים, למרות שפה הרמב"ם לא כל כך הוגן כלפיהם, כן? כי הם לא טוענים שהם בוחנים בדמיון. הם טוענים שהם בוחנים בשכל, גם ראינו לפני כן. אלא שהשכל שלהם לא מחויב לטבע קבוע. אפשר שאלה? השכל שלהם מבחינתם, כשהם עושים בחינה שכלית של דבר מה, הם לא מוגבלים, הם לא כפופים לטבע הקבוע, כי מבחינתם אין טבע קבוע. הפילוסופים, הרמב"ם, כשהוא בא לבחון דבר מה בעזרת השכל, הוא בוחן את זה על ידי התאמה למציאות. מה זה המציאות? הטבע הקבוע. לא המציאות של זמן. יש לי שאלה קצרה.
הרמב"ם בפירוש המשנה אומר שבדמיון האדם מדמה ספינת ברזל עפה באוויר, נכון? נכון. ואנחנו יודעים היום שספינות ברזל עפות באוויר 24 שעות נונסטופ בכל העולם. מה נכון. אומרים על זה? יפה מאוד. זו דוגמה לידע מוגבל, כן? שהגביל את הבחינה השכלית שהרמב"ם עשה על המקרה הזה, בגלל הידע המוגבל שהיה לרמב"ם בתקופתו. הוא חשב שדבר כזה הוא בלתי אפשרי מבחינת השכל, ולכן הוא קרא לו נמנע. הם לא אמרו שזה אפשרי בגלל שהם חשבו שפיזיקלית זה יתאפשר. הם עברו שזה אפשרי בגלל שהכל אפשרי. אין דבר נמנע, כי אין חוקיות, כי אין משהו שמחייב. אין שום סיבה שדבר כבד ייפול לקרקע. כן? כדי שאנחנו נצליח לגרום לספינת ברזל לעוף באוויר, אנחנו צריכים לעשות דברים מסוימים. אנחנו משתמשים בחוקיות של הטבע כדי לגרום לזה לקרות. הרמב"ם לא ידע איך אפשר לעשות את זה, ולכן הוא אמר שזה נמנע. אוקיי? אבל זו תפיסה שונה לחלוטין. כן? הרמב"ם אומר, השכל הוא הכלי היחיד לשיפוט של דבר מה, האם הוא נמנע או אפשרי, והם אומרים הדמיון. כן, שוב, זה מה שהרמב"ם טוען כלפיהם, אבל זה לא נכון. הם טוענים השכל, אבל השכל, הם גם טוענים כמו הרמב"ם השכל. השכל אבל שלהם לא מחויב למציאות של טבע קבוע. וכשאין מציאות של טבע קבוע, כשהכל אפשרי, כשאין סיבתיות, אז הכל יכול להיות. אז הם אומרים לפי השכל זה אפשרי. אני מקווה שהבנת זה דיוק דק, אבל הוא חשוב. אני, כשאמרת מקודם, ציינת את דיוויד יום, ואת העניין הזה שהוא עורר בבעייתיות בסיבתיות, קאנט הגדול אמר שזה דבר גדול מה שעשה יום. זה לא כזה דבר קטן. ממש לא, ממש לא. עד היום אי אפשר להתמודד עם הטענה הזאת. שוב, זה למשוך את השטיח מתחת רגלינו, כן? אין לנו ממש דרך, אנחנו נראה גם בטענה ה-12, הם טוענים את מה שבהמשך יטען דקארט לגבי החושים, כן? שאי אפשר להסתמך על החושים. נכון. גם הטענה הזאת וגם הטענה של אי הסיבתיות, אלה טענות שעד היום אני לא מכיר התמודדות טובה כנגדם. כן? ויש שניסו, אבל אני לא חושב שיש טענות משכנעות. כן. מה שקאנט עשה, הוא ניסה להסביר את כל הדבר הזה, אבל זה עולם ארוך, גדול וארוך. הוא מניח מנהג כזה, כן? לא, הוא אומר שזה, אדם לא יכול לחשוב בלי הקטגוריה של הסיבה, על המציאות. יפה, אז זה בעצם מנהג, הוא אומר, אתה, למרות שבמציאות כפי שהיא יש או אין, אני לא יודע, אבל אתה לא יכול לחשוב אחרת. זה גם יום יכול להסכים, כן? אבל יום דיבר על המציאות כפי שהיא. נכון. כאילו, האם יש סיבתיות, לא האם אני מצליח לראות רק סיבתיות. אז זה לעקוף את זה. יש לי שאלה, סליחה, זה יותר הבסיס כזה, המותקלים, הם, הבסיס של החוכמה שלהם זה השאלות וכל הפילוסופיה שלהם, זה של יוונים? זה בסיס של יוונים? לא. אז המותקלים הם, הבסיס שלהם הוא אפולוגטי. הוא לפחות איך שהרמב"ם מציג את זה. הוא אומר שהם באו, הם בעצם התפלגו מהנוצרים הראשונים שניסו לצאת כנגד הפילוסופים היוונים. כן? אז כל הפילוסופים היוונים גרמו לכך שפיקפוק באל, כן? שהאל הוא שהעולם לא נברא ושהעולם הוא קדמון, כן? ושהאל הוא לא פועל
וזה מאוד הפריע לנוצרים הראשונים, והם התחילו בבנייה של תורה פילוסופית, שזה לא בדיוק פילוסופית, בטיעונים כנגד הפילוסופים היוונים, ומהם זה התפתח והגיע למותקלים. אז הם אפולוגטים, הם באים כנגד, וזה הטענה של הרמב"ם כנגדם, שהם לא באמת מחפשים את האמת, אלא האמת כבר ברורה להם, ברור, כן, יש להם יעד, שכן, הם כבר ירו את החץ. עכשיו הם זה לא אומר שזה כל כך הבסיס של הגיוני, המותקל. לא, שוב, הם משתמשים, ברגע שיש כבר את הנחות היסוד, משם והלאה, הם משתמשים בלוגיקה. הבעיה היא מה הנחות היסוד. עכשיו, איך אתה מניח, למה אתה בוחר להניח הנחת יסוד מסוימת ולא אחרת? אז בדרך כלל מה שהפילוסופים עשו, מה שהרמב"ם עשה, הם הניחו את הנחות היסוד שלהם על בסיס התבוננות במציאות. ועל בסיס זה הם בנו את הנחות היסוד, ומשם המשיכו עם לוגיקה. מה שאני נעשה בחלק השני, הרמב"ם יוכיח את מה שהם מנסים להוכיח, מה שנראה איך הם מוכיחים בפרק עין ד', הרמב"ם יוכיח בחלק השני של המורה, בלי הנחות היסוד המוזרות שלהם. אבל הם רצו להגיע לאותם הוכחות, כן? ואז על בסיס זה הם הניחו את הנחות היסוד, ועל זה הרמב"ם כועס עליהם. הרמב"ם אומר זה לא הוגן, אם מעניינת אתכם האמת, תוכיחו את האמת ואל תנסו מהאמת שאתם רוצים להוכיח לגזור את ההנחות. זה צריך להיות הפוך. תסתכלו על המציאות, תראו מה הנחות היסוד של המציאות, וממזה תוכיחו את ההוכחות שאתם רוצים להוכיח, אם תצליחו, כן? על זה הוא מאוד תוקף אותם. הוא אומר, אם אני עכשיו יפריך אם אני לא מסכים עם הנחות היסוד שלכם, אז כל ההוכחות שלכם הולכות לפח, וגרמתם נזק יותר מתועלת, כי שנינו מסכימים על המטרה, שנינו מסכימים שאנחנו רוצים להוכיח שהעולם נברא, ושהאלוהים מצוי, ושהוא אחד, ושאיננו גוף. אבל הדרך שאנחנו עושים את זה... מה שאני רואה פה עם הרמב"ם, זה גם, מביא דברים של היוונים. אבל מה שאני לא מבין, בין היוונים יש אריסטוטל, כנראה שהוא הולך לפי אריסטוטל, אבל יש גם פלטו, ויש כמה גדולים. כי כל אחד מהם, כל אחד מהפילוסופים של היוונים, יש להם את הכיוון שלהם, את המחשבה שלהם, איך זה לא בדיוק מתאים לאריסטוטל, אבל זה חולק עם זה, או חולק על השני. ברור. כשאומרים פילוסופים, מתכוונים בדרך כלל, כשהרמב"ם אומר, הוא מתכוון לאריסטו. אריסטו, לא סתם יוונים, כן? כי באמת הוא מזכיר, דמוקרטוס, הוא דיבר כבר על האטום, והוא מזכיר את אפיקורוס, והוא מזכיר עוד יוונים אחרים, אבל הוא לא מסכים איתם. הוא מאוד דומה לאריסטו, אבל יש דברים שהוא חולק עליהם. אנחנו נראה את זה בעיקר בחלק השני, שהוא יראה את הדברים שהוא חולק על אריסטו. למען האמת הוא טוען שאריסטו לא טען את הדברים האלה, אלא תלמידיו טענו בשמו, ולכן הוא לא ממש חולק על אריסטו לדעתו, אלא על תלמידי אריסטו, אבל אנחנו נראה את זה בהמשך. הוא טוען שהמחלוקת העיקרית זה האם העולם קדמון, והוא טוען שאריסטו בעצמו לא טען שיש הוכחה לכך שהעולם קדמון, אלא רק תלמידיו טענו את זה, אבל זה נשאיר לחלק השני. איפה היינו? ומה שיתכן לדעתם הוא אפשרי בדמיון, לא מצד השכל. נמצא שבהנחה הזו אתם בוחנים את המחויב והאפשרי והבלתי אפשרי לעתים בדמיון ולא בשכל,
כן, זה מה שהוא טוען כנגדם הרמב"ם. הוא אומר, כל טענה, כל דבר צריך לבחון אם הוא אפשרי, כל דבר שאני יכול להעלות על דעתי, אני צריך לבחון אם הוא אפשרי. אתם בוחנים אותו בדמיון ולא בשכל, ולעיתים בהיגיון הפשוט הראשוני. שוב פעם, כאן זה דברים כאלה הרבה פעמים צורמים לי כל מיני ביטויים שקצת קשים, ואז אני הולך לרב קאפה, שבתחילת המחשבה הכללית, אני לא יודע שוב אם זה יותר ברור לכם, יותר ברור כשאתם שומעים בתחילת המחשבה הכללית מאשר בהיגיון הפשוט הראשוני, או שזה פשוט ההרגל שלי, אני לא יודע, אבל אצל הרב קאפה זה תחילת המחשבה הכללית, שהכוונה היא עיון ראשון, בלי ניתוח שכלי מעמיק, כן? אם אני עכשיו, יש לי מכל, יש לי בוסם, כן? 100 מיליליטר בוסם, כן? ואני עכשיו שואל מה צריכים להיות הממדים של הבקבוק אם אני עכשיו אשים בו 800 מיליליטר בוסם. הרבה אנשים יגידו בתחילת המחשבה הכללית, יגידו פי 8, הממדים שלו צריכים להיות גדולים פי 8, כן? הוא יהיה גבוה פי 8 הרב, אבל זה לא נכון, כן? אם אני עכשיו אבחן את זה לפי השכל, אני אגלה שהממדים שלו צריכים להיות גדולים פי 2, כן? אם הוא קובייה, אם הוא כדור, זה לא משנה. וזה ההבדל בין תחילת המחשבה הכללית, או ההיגיון הפשוט הראשוני, לבין העיון השכלי המעמיק. כן? וזה אותו דבר כמו מה שאמרנו על העץ, הגובה של העץ, כן? לכאורה, בעיון ראשון, אין שום סיבה שהעץ לא יהיה בגובה כלשהו, ושהאדם לא יהיה בכל גובה אפשרי. אבל כשאנחנו עושים עיון שכלי מעמיק, אנחנו מגיעים לכך שכן יש סיבה, כן יש גבול. דרך אגב, בגלל זה גם הרמב"ם, כן, עוג מלך הבשן, הרמב"ם התאמץ מאוד כדי להראות שהוא לא היה כזה גבוה. כן, הוא אומר, הנה מיטתו של עוג, כן? אז הוא אומר, המיטה, בן אדם הוא לא בגובה של המיטה, הוא בערך ב2/3 מהגובה של המיטה. אז הוא אומר, כן, הוא בסוף מגיע לאיזה משהו בסביבות, אם אני זוכר נכון, קרוב ל3 מטרים, אז הוא אומר, זה אפשרי, זה בן אדם שעוד אפשרי. כן, מעבר לזה אי אפשר. כמו שציין אבו נאסר אל-פראבי, כבר הזכרנו אותו, מגדולי הפילוסופים הערביים, אתם יכולים לראות למטה בהרחבות של מקבילי, לראות עליו. כמו שציין אבו נאסר אל-פראבי, כשדיבר על העניין שהמדברים מכנים שכל, כן, כמו שאמרנו, השכל שלהם הוא לא השכל שאנחנו מתכוונים אליו, הרי התבהר שלשיטתם מה שניתן לדמיין הוא אפשרי, בין אם המציאות מתאימה לו ובין אם לא, בכל מה שאי אפשר לדמיין הוא בלתי אפשרי. ועל זה הרמב"ם מתקוף אותם, על זה שלמה, הדוגמה שהבאת מאיינשטיין, היא בדיוק דוגמה שאפשר לתקוף אותם עם זה, כי זה משהו שאני לא יכול לדמיין, אבל הוא אפשרי ואפילו לעתים מחויב המציאות. ההנחה הזו אינה מתקיימת אלא על בסיס 9 הנחות שצוינו לעיל, ואין ספק שבעבורה היה צורך להניח אותם. שוב, הרמב"ם קצת תוקף אותם, כן? אז הוא לא מציג את דבריהם בצורה הכי הוגנת, כן? הם לא באמת עשו את כל ההנחות, אנחנו נראה בהמשך שכמעט כל ההנחות נצרכות כדי להגיע להוכחות שהם רוצים. אז זה לא באמת שאת כל 9 ההנחות הם עשו עבורם, אבל שוב, הרמב"ם מציג אותם מראש, הוא מציג אותם מביא את זה לכדי אבסורד, כן? אבל שוב, חשוב לזכור שפילוסופים גדולים וחכמים טענו טענות דומות ושקשה מאוד להפריך אותם, כן? אז זה לא, דבריהם לא ככה, אי אפשר לדחות אותם בקש. יש לי שאלה. יש
אתה יודע, בתוך החומש יש סיפורים שזה רמב"ם אומר, שנגיד המלאכים שהלכו לאברהם, זה קרה במחשבה שלו. למה? זה אי אפשרי, אי אפשרי, אבל זה קיים במחשבה שלו. נכון. ועוד יש כמה דוגמאות, נכון? אז זה מה שהמותקלם פה אומר, שזה מה אם אפשר לחשוב, אז זה קיים. אבל לפי זה קיים רק במחשבה שלו, נכון? לא, לא, אז זה לא קיים. גם, ושוב נגעת בנקודה מצוינת שהרמב"ם מתייחס אליה, כי הרמב"ם אומר, לכאורה, אני יכול לעלות על הדעת, כן, בדמיון שלי אני יכול לדמיין שלאלוהים יש גוף. להפך, אפילו קשה לי לדמיין שלאלוהים אין גוף, נכון? אבל גם אתם מסכימים שלאלוהים אין גוף. אז אתם לא יכולים להגיד באמת שכל דבר שמעלה אפשר לעלות על הדעת הוא אפשרי. ובאמת הם יסייגו. הם בעצמם מסייגים בגלל הדבר הזה. כן? עכשיו, מה התפיסה שלהם? מה שהבנתי שזה בסדר, זה לא אפשרי בעולם חומרי, אבל זה אפשרי במחשבה, כי זה דמיונות, אבל זה קיים, משהו שקיים, אפילו שזה אי אפשר. לא, זה שאני מדמיין את זה, זה לא קיים, אין לזה קיום. לא קיים במחשבה. כן, אני עכשיו, יש לי חזון נבואי ואני רואה מלאך. כן. למלאך הזה אין שום צורה, כן? והרבה מהדברים שאני מדמיין, אין להם שום ממשות מעבר לדמיון שלי, כן? אז ודאי שאני יכול לדמיין דברים ואין להם שום דבר, שום קיום, שום מציאות מעבר לתודעה שלי. אפשר להגיד נקודה נוספת? ודאי. הרמב"ם אומר שהדמיון בא לידי ביטוי בעיקר בחלום. ובחלום אנחנו רואים הרבה דברים שהם לא קיימים במציאות. נכון. שוב, הדמיון הוא מבוסס על המציאות. הדמיון מבוסס על מה שקיבלנו מהמציאות, מה שאנחנו יודעים מהמציאות. על תפיסת החושים. והדמיון זה מה שהרמב"ם אומר במה שהזכרת בפירוש המשנה, אז הוא אומר שם שהדמיון הוא מה שהזיכרון, אם אני זוכר, צירוף של דברים שקלטת מבחוץ. תפיסת החושים והרכבתה. נכון. אז אני יכול להרכיב דברים שהם בלתי אפשריים, אבל מבחינת הדמיון זה אפשרי. מצד שני, דברים... לא, אני ניסיתי לענות לבחור שאמר שבנבואה של אברהם, שזה היה בעצם בחלום, זה לא בהכרח היה במציאות. לא, זה שזה קרה אצלו בחלום, זה לא בהכרח שזה קרה במציאות. כן, ולפי הרמב"ם להפך, אנחנו יודעים שזה היה חזון נבואי, כי למלאכים אין גוף. נכון? ולכן לא יכול להיות, גם אם לא היה לנו, אנחנו נחפש רמזים לכך שזה חזון נבואי, בגלל שברור לנו שבלתי אפשרי שמלאכים יהיו בצורה גשמית. ולכן הרמב"ם מוצא וירא אליו השם. מה זה וירא אליו השם? תחילה של חזון נבואי, והנה שלושה אנשים. כן? אז פה מתחיל החזון הנבואי. ההנחה הזו אינה מתקיימת אלא על בסיס 9 ההנחות שצוינו לעיל, ואין ספק שבעבורה היה צורך להניח אותן. ביאור דבר זה הוא כפי שאתאר לך ואגלה לך מסודות הדברים האלה בצורה של ויכוח שהתקיים בין מדבר לפילוסוף. כן? הרמב"ם מדמיין, כן, יוצר פה איזשהו ויכוח, כמובן שהוויכוח הזה לא קרה באמת, אבל זאת הייתה דרך ספרותית מקובלת לשטוח טענות. כן? כמו הספרו של הרב קפח, מלחמות השם, מורי יחיה קפח. אז גם שם יש, בהרבה עשו, או הכוזרי, כן, שזה דיון בין החבר והמלך,
אתה רגע, מדבר, במלחמות השם של הרב קפח, מה אמרת שהיה? גם שם זה דיון. דיאלוג? כן, כן, אוקיי. אם אני זוכר נכון. אמר המדבר לפילוסוף, או שזה בשיח התקלים של הרב קפח, או שבשניהם, נראה לי בשניהם. אמר המדבר לפילוסוף, מדוע גוף הברזל הוא קשה וחזק ביותר והוא שחור, וגוף השמנת הוא רך ורפה ביותר והוא לבן? השיב לו הפילוסוף, לכל גוף טבעי יש שני מינים של מקרים. מקרים החלים בו מצד החומר שלו, כגון אלה ההופכים את האדם לבריא או לחולה, ומקרים החלים בו מצד הצורה, כתימהון האדם וצחוקו. כן? יש בעצם תכונות חומריות ותכונות נפשיות. חומרי הגופים המורכבים, הרכבה האחרונה, אמרנו כל הגופים מורכבים מארבעת היסודות. כן? ההרכבה האחרונה זה היחס המדויק שבו ממנו עשוי אותו חומר. חומרי הגופים המורכבים, הרכבה האחרונה, שונים מאוד זה מזה בהתאם לצורות המיוחדות לחומרים. אז עכשיו יש גם את החומר, שזה הרכב מאוד מיוחד, ויש את הצורה. צורה, מהפרקים הראשונים של המורה, הצורה זה המהות של הדבר. כן? עד שעצם הברזל נעשה שונה מעצם השמן. כן? ובעקבותיהם באו המקרים השונים שאתה רואה. כלומר, מה הוא אומר פה הפילוסוף? הוא אומר, לכל גוף יש חומר וצורה. כן? כל דבר במציאות זה התרכבות של חומר וצורה. אין צורה, אין חומר ללא צורה. ויש מלבד השכלים הנבדלים שהם צורה ללא חומר. כן? אבל במציאות שלנו הכל זה שילוב של חומר וצורה. עכשיו, החומר והצורה של כל גוף הם קובעים את המקרים שיכולים להיצמד לאותו גוף. כן? הם מגבילים בעצם את סוג המקרים שיכולים להיצמד לגוף ואת מהותם. אם כן, החוזק של... יש לי שאלה, סליחה. נראה שכאן מדברים, הפילוסופים ומותקלים, מדברים על התמונה הגדולה, כאילו הצורה של משהו, של ברזל או משהו כזה, כמו שאומרים בפיינל פורם, כמו שהוא עכשיו, איך שזה. אבל סוף סוף זה אטומים, כאילו ה-common denominator, שבין זה לבין זה אותו דבר, זה אותו שלא משתנה. זה אותו דבר, האטומים, נכון? האטומים של מתכות שונות הם שונים. האטומים שמהם מורכבת השמנת, או אפילו האטומים שמרכיבים נחושת והאטומים שמרכיבים ברזל, הם אטומים שונים. אצלנו, במציאות שלנו, אצלם האטומים זהים. האטום של השמנת והאטום של הברזל אותו דבר. זה מה שיגיד עכשיו המותקלים. כן? אז אצלנו יש גם תזכור את ההנחה השמינית. ההנחה השמינית הייתה שאין צורה, אין איזה שהם מקרים שהם יותר חשובים, כן? שהם מהותיים לגוף. כן? אצלנו יש צורה לכל דבר, כן? היותו של האדם הוגה זה צורתו, זה צורת האדם, השכל זה צורת האדם, אבל המותקלים יגיד לא, זה מקרה באדם כמו כל מקרה אחר. כמו שהאדם בגובה מסוים, כך יש בו גם את יכולת ההיגיון, כן? וזה לא משהו מהותי לו, כל המקרים הם באותה דרגה. אז הפילוסוף אומר, יש מהות לברזל, יש מהות לשמנת, ולכן בגלל המהות הזו ובגלל ההרכבה האחרונה, סוגי החומר שמרכיבים את הברזל והשמנת, המקרים שיצמדו אליהם הם רק המקרים האלה ורק המקרים האלה, ולכן השוני בין השמנת והברזל. אם כן, החוזק של זה והרכות של זה הם מקרים הבאים בעקבות השוני בין צורותיהם,
והשחרות והלובן הם מקרים הבאים בעקבות מן השונות בחומרה מאחרון. מה יגיד על זה המותקלים? אז סתר המדבר את כל התשובה הזו בהנחותיו אלה כפי שאתאר לך. הוא אומר, אין אף צורה המקיימת את העצם כך שהיא הופכת את העצמים לשונים. זה מה שאמרנו ההנחה השמינית. כל המקרים באותה דרגה. כך שהיא הופכת את העצמים לשונים זה מזה. כמו שאתה טוען, אלא הכל מקרים. כמו שביארנו מדבריהם בהנחה השמינית. ועוד הוא אומר, אין שוני בין עצם הברזל לבין עצם השמנת, אלא הכל מחובר מאטומים זהים. זה ההבדל, אצלם האטומים הם זהים, אצלנו האטומים זה יסודות שונים. כמו שביארנו מדעותיהם בהנחה הראשונה, שממנה נובעות בהכרח ההנחה השנייה והשלישית, כמו שביארנו. תזכרו, ההנחה הראשונה, קוונטיזציה של החומר, כל האטומים זהים. ממנה נובעות ההנחה השנייה, קיום הריק, קוונטיזציה של המרחב, והשלישית, קוונטיזציה של הזמן. וכן יש צורך בהנחה ה-12. ההנחה ה-12 עוד לא הגענו אליה, אבל היא בעצם מפקפקת בתפיסת החושים. כן? אי אפשר לסמוך על תפיסת החושים, זה מה שאמרנו דקארט. וכן יש צורך בהנחה ה-12 כדי לקבוע את קיום האטום. לפי המדבר גם לא נכון לומר שיש מקרים כלשהם המייחדים את העצם. כן? למה? כי אם היה משהו שמייחד את העצם, זה אומר שיש טבע קבוע. אמרנו אין טבע קבוע. כדי שעל ידם יהיה מוכן ומזומן לקבל מקרים שניים. אין מקרה, חל על המקרה. למה? כי אין מקרה חל למשך יותר מעת אחת. כן? כי לשיטתו מקרה אינו נושא מקרה, כמו שביארנו בהנחה התשיעית, והמקרה אינו מתמיד, כמו שביארנו בהנחה השישית. כיוון שהתאמת למדבר כל מה שרצה בהתאם להנחותיו, עלה מכך שהעצמים של השמנת ושל הברזל הם אותם עצמים, שווים זה לזה, ויחסו של כל עצם מהם לכל מקרה הוא יחס אחד. ואין עצם מסוים ראוי יותר למקרה מסוים מאשר אחר. כלומר, אין שום סיבה שהברזל יהיה יותר קשה מהשמנת. יכול להיות שהשמנת תהיה יותר קשה מהברזל. וכמו שאין ראוי יותר לאטום לנוע מאשר לנוח, כן? כי התנועה או המנוחה זה רק המקרה שנצמד, אם נצמד לו עכשיו מקרה התנועה או נצמד לו מקרה המנוחה, כך אין אטום ראוי יותר מאטום אחר לקבל את מקרה החיים או מקרה השכל או מקרה החישה. כלומר, האטום של השולחן והאטום שמרכיב אותי, הם יכול להיות שעכשיו האטום של השולחן יקבל את מקרה החיות, ואני אקבל את מקרה העץ, ואני אהיה כמו עץ והשולחן יהיה חי והוגה. וריבוי האטומים או מיעוטם אינם מוסיפים דבר לעניין זה, בגלל שכל תכונה היא באטום עצמו ולא בגוף. אז אין שום סיבה שאם אני אקבץ עכשיו מספר עצום של אטומים, אז אני אעשה פרעוש בגודל של הר. כן? ובאותה מידה אני יכול לעשות לוויתן בגודל של נמלה. כן? אם אני מקבץ פחות אטומים, כי כל המקרים הם באטום עצמו ולא בגוף. כי המקרה קיים רק בכל אטום ואטום, כמו שביארנו מדבריהם בהנחה החמישית. אנחנו בדרך כלל, אני ממש מקפיד על הזמנים כדי לא, אז רק נסיים את המסקנה, ושבוע הבא, עוד שבועיים נמשיך בהערה. אז לפי כל ההנחות האלה מתחייב שהאדם אינו ראוי יותר להיות משכיל מאשר החיפושית. הוא מתחייב את האפשריות או ההתכנות שהם דיברו עליה בהנחה הזו. ולשם ההנחה הזו הייתה כל ההשתדלות, כי ההנחה הזו היא המכרעת ביותר, כן, או לפי הרב קפח, החמורה מן הכל, לקביעת כל מה שרוצים לקבוע כמו שהתבהר, כן, זה באמת הנחה יסודית, ואנחנו נראה איך הם משתמשים בה בפרק ע"ד.
אז נעצור כאן ונמשיך בעוד שבועיים הערה מאוד חשובה שמדברת על ההבדל בין השכל לבין הדמיון. אם יש שאלות, משהו? כן, סליחה, יש לי שאלה, איפה אני יכול לקרוא על העניין של מקרה לפי הרמב"ם, המשמעות יותר לדעת יותר. יש את הספר פרי ביקוריו של הרמב"ם, מילות ההיגיון, ששם הוא מסביר את הפילוסופיה האריסטוטלית ממש התפיסה הזאת של חומר וצורה, וכל המקרים וכל התכונות של החומר מוסברים שם בצורה די יפה ופשוטה. יש את התרגום של הרב קפח. אוקיי. אבל גם תעשה בגוגל או בצ'אט ותשאל אותם המקרה לפי תפיסת חומר וצורה והמקרים לפי הפילוסופים או לפי אריסטו, אני בטוח שהוא ייתן לך הסבר נפלא. בסדר, מעניין. אוקיי, תודה. בשמחה. טוב, אז נעמתם לי מאוד, ואם תרצו ניפגש בעוד שבועיים. תודה. חג שמח. תודה רבה. חג שמח. תזכו לשנים רבות ולמועדים טובים. אמן, אמן. אמן.